זוהי השעה השנייה והעמוסה יותר והמכובדת. יש לנו כאן קלידים וגיטרה ושמוליק נויפלד. שלום לך. שלום. שבת שלום. והעורכת היא דליה און פריזנט, המפיק נדב רוזמן, אחרי השידור מיכאל רייס, על האינטרנט הדס בערי. יש לנו דף בפייסבוק. ואני מחזיקה באולפן את המשקפיים של נויפלד. לא, המשקפיים שלו עליו. אבל האלבום החדש נקרא המשקפיים של נויפלד. לפני הכל, ולפני שתשאירו לנו באולפן, לפני שנשאל אותך שאלות, אני רוצה להשמיע את השיר בני אדם. מאיר גולדברג כתב את המילים, אתה כמובן את המוזיקה, לאנל פרטן או פרטן. בדרכה התמימה היפה החשופה הפשוטה צועדים כאן גם אנחנו כמו כולם איתם כאן ואת אומרת לי יפה יפה
ואני מבינה שאתה חייב גם תודות לשופן, אתה אמרת. נכון, כי כל ההתחלה של השיר מבוססת על הפרלוד במי מינור של שופן. שמוליק נויפלד, בוא תציג את המשקפיים של נויפלד. אלבום שעבדתי עליו בשנתיים שלוש האחרונות, 12 שירים שהלחנתי, בחלקם יחד עם הבן שלי, רואי. טקסטים של מאיר גולדברג, נועם חורב, רחלי שביט וחנה גולדברג. על פי כל מיני רעיונות ועוגנים שהתוונו לאורך העבודה, לאורך הדרך. כאשר כל שיר שהגיע, כל טקסט שהגיע והולחן, ישר הימרנו מי יבצע אותו, ומאוד מאוד מוקדם בשלב ההלחנה, קראנו לבן אדם שראינו אותו בחלומנו מבצע את השיר, והשמענו לו את השיר כשהוא ממש בהתחלה, וגרמנו לו להתאהב בדבר הזה, ואני קורא לזה להפוך להיות השיר שלו. תתאר לי למשל את הפגישה עם מירי מסיקה. לא, הפגישה עם מירי מסיקה היא הרבה לפני, כי עשיתי לה את האלבום הראשון, הפקתי לה מוזיקלית, כתבתי לה שם את אף אחת, אז את מירי אני מכיר מצוין, וכשהטקסט הגיע, היא כיוונה אותו לבת שלה שהייתה אמורה להיוולד אז, ואני כיוונתי אותו לבת שלי שהייתה לה אז בת מצווה, והרגש יצא החוצה ויצא הלחן, ומירי שמעת הלחן, וכתבה לי, הייתי אז בבוסטון, שלחתי לה את השיר, הייתי אז בבוסטון, בברקלי, באיזה ביקור, והיא כתבה לי שהיא לא מסוגלת לשיר כי היא בוכה. ואין יותר יפה מזה ויותר מרגש כשאתה מלחין משהו ונותן למישהו לשיר אותו, ופתאום הוא כותב לך שהוא לא יכול לשיר כי הוא בוכה. עכשיו, זה קרה כמה פעמים באלבום, בטח נדבר על זה גם אחר כך, אבל מירי... לקחה את השיר והפכה אותו למה שהיא הפכה אותו. אני מוכרחה לומר שגם עשית מחווה נהדרת לכל הזמרים. כל זמר זוכה לכרטיסייה, באמת. אנחנו קוראים לזה גלויה. לכל שיר יש גלויה. לכל שיר גלויה, עם התמונה שלו מצד אחד והמילים מן הצד השני. ראוי להגיד שאת הציורים על הגלויות צעירה ליאורה זמלמן, שהיא אדירה, ועבדנו על העטיפה של האלבום משהו כמו 11 חודשים, והתהליך היה מדהים. רואים את זה. אז אנחנו לפני השידור חי מן האולפן, מה שנקרא, נשמע את מירי מסיקה מבצעת באלבום את השיר כשתבואי, שכתב נועם חורב והלחין שמוליק נויפלד, זה שמדבר איתנו. העולם כולו יביט בך נרגש, הכל יחכה לך, אני מקווה, אני אמציא לך רגש חדש, חזק יותר מאהבה. כשתבואי על הטפים תפחדי מהחושך, כל השירים יהיו רק שלך, קרן שמש ורגע של אושר יהיו עטופים אז רק בך. כשתבואי כל הקירות יצברו בלבן עננים ובובות בתיבה מוסר, ואני אשיר לך שיר ארס ישן ואבדוק שוב ושוב שאת מחוסה. תבואי אני אשמור עלייך מרוח מבני אדם מבוץ שיבש, אכיר זיכרון וכל פצע פתוח. כשתבואי גם אני אבלד מחדש. כשתבואי הכל יישאר אבל ירגיש פתאום קצת אחרת, אבקש ממי שמקשיב, ילדה שלי תהי מאושרת. כשתבואי
השמיכות על גופך יזרמו כמו מים, עולות ויורדות בקצב הלב. וכשתבכי אסתכל השמיים, מבקש שיפסיק הכאב. כשתבואי אני אשמור חזק יותר מאהבה. בעצם אנחנו עושים את מסיבת ההשקה היום של המשקפיים של נויפלד, ואני מבקש רע שמוליק, אם אתה יכול רגע לתפוס את עמדת הקלידן, כי בינתיים הכל יתחבר לנו, כן. ולהזכיר לכמה שירים שאתה כתבת. בוא נתחבר לשני שירים שכתבתי למירי, כי שמענו עכשיו את מירי, אז כתבתי לה את... ואף אחד לא תתפוס את המקום שלי בלב שלך, שלי בלב שלך. ואף אחד לא תפסה את המקום שלי בלב שלך, שלי בלב שלך. והיה גם את יברך האל את העולם, האל יברך את כולם, אבל לא זוכר האלה שברך אותה המלך יברך האל וכולי וכולי. שיר נהדר. תזכיר לי עוד שירים. מה אקפת? תעזור לו. בוא, יש שיר שאני מאוד אוהב, שהוא מאוד אקטואלי לעכשיו, כי אני איבדתי את אמא שלי בתקופה האחרונה. אתה גם מקדיש לה את האלבום, נכון? נכון. אז יש... ובר... רגע, אני אקח סולם. ובר רוב ימייך אני אשמור עלייך הכי קרוב אלייך אמא. אני רואה את רועי עומד כאן בעיניו קלות, אנחנו ניפרד ממך בביצוע חי של כל אחד. בוא עכשיו נבחר שיר מתוך האלבום שמוליק, ואני מציעה שזה יהיה דנה ברגר. אני הולך איתך. טוב מזה, שיר מספר אחת, כך נפתח האלבום בשיר טוב מזה, והמילים של? מאיר גולדברג. מאיר גולדברג. We'll be right back.
השמיים פרי אותו פרי כמעט כמו שפעם ורק אם עוצרים באופק נשמעת אותה תפילה שדבר סבודד, הרוח משחקת, ראוי לכבד כל רגע של שקט כי אין כאן הרבה כאלה אצלנו החופש עולה יותר מיכולתנו ויש עוד תפילה שדבר טוב יקרה נאמין שאנחנו ראויים לטוב מזה חשבון נפש נחיה גם עם זה גם אם זה נחיה ונאמין שאנחנו ראויים לטוב מזה ונאמין שאנחנו ראויים לטוב מזה נאמין שאנחנו ראויים נאמין שאנחנו אני חושבת שגולת הכותרת של האלבום הזה הוא השיר של רועי נוילפין, הבן שלך. אני מאשר. רועי, שלום לך. שלום. אני מאוד שמחה שהסכמת לבוא לשיר כאן באולפן את השיר. כמובן, כבוד גדול. חרף ההקלטה היפהפייה של נמצאת באלבום. איתך עידן שניאור. נכון. עם גיטרה, אתה על הקלידים. נכון. ספר לי, איך הגעת לכל אחד? מדוע בחרת לו? אתה יכולת לבחור אחד מ-12 שירים לפחות? זה היה פחות בחירה, זה היה יותר חלק מסוג של תהליך עבודה כזה שהלחנו יחד כמה שירים, חלק מהשירים שרתי סוג של גייד כזה כדי שנעבוד עליהם, וזה השיר התגלגל יחד עם השירה שלי, ותוך כדי גם ניסינו כל מיני שירות של זמרים אחרים, ותוך כדי גם התגובות של האנשים, גם הרגשה שלנו, החלטנו שזה יישאר כשירה שאני שר. אז בואו נעשה עכשיו אודישן. אוי ואווי. לאותו שיר. הסתבכתי עכשיו. קדימה. כל אחד והמילים של... מאיר גולדברג. כמובן. הקול שלא הכיר
והנה הוא שלו, גם אחד שנשמתו זועקת מתחיל בשקט. כל אחד שומע את קולו, קורא בו אל אביו ושר בשפת אמו. כל אחד לומד להיות בטוח, ניסה ברוח. לפעמים הקול הזה שלנו אומר ביחד, דיברתם די. כל אחד הוא כל קולות כולנו, ואין בו פחד, ואין אולי. כל אחד שומע קולו, צלול או מצטרף, ומהדהד אצלו. כל אחד מקשיב, אולי יגיע כל שיגיע. לפעמים הקול הזה שלנו אומר ביחד, דיברתם די. כל אחד הוא כל קולות כולנו, ואין בו פחד, ואין אולי. לפעמים הקול הזה שלנו כל קולות כולנו, ואין בו פחד, ואין אולי. הקול הזה שלנו אומר ביחד, דיברתם די. כל אחד הוא כל קולות כולנו, ואין בו פחד, ואין אולי. זה מדהים, מדהים. ועוד כאן באולפן לשיר כך בקלי, בנועם, ברכות ובמוזיקליות כזאת, רואי נויפלד. ולך שמוליק, אני מניחה שהנחת היא מפוצצת, לא? כן. יש לך עוד מסתכל כאלה? ונהנה. יש עוד דוגמיות כאלה מוזיקליות מסתובבות? יש בבית את נועם, שהוא גם ענין טעם מבחינה מוזיקלית ומכיר המון דברים, והוא מסוג של ברומטר למה, למה צריך לעשות היום ומה לא. ויש את מאיה שהיא ראש ממשלה. סוג של. אני פולשת לדיסק אם כך. בהצלחה. בדיוק אותו דבר, סמדר אקראי באבי בלילי, וזה שיר ששניים כתבו בו את המילים, גם מאיר גולדברג וגם ניר פרח. פרח. ופתאום עכשיו דבר כבר לא פשוט, ושוב מה שהוא ביקר. אולי זה זמן להרגיע, כלום לא ישתנה,
יפה עכשיו כמו פרח שעל שפת אגם גם הנוף הזה יפה לך כמו כל העולם רואה ש עשר שירים חדשים באלבום המשקפיים של נויפלד. אנחנו שמענו כמה מהם. נזכיר אולי את המשתתפים. דנה ברגר, סמדר אקראי ואבי בללי, ערן צור, מירי מסיקה, בועז בנה, אתה יכול להצטרף אם אתה רוצה, שמוליק. סיוון תלמור, רועי נויפלד, דניאל המילור, שלמה גרוניך הענק. כן, ריקי גל. ריקי גל. וליונל פרטיים. אף אחד לא יודע, ביוטיוב הוא באף. אז פרטן, אבל הוא שר פשוט מקסים, נכון. איתו פתחנו את התוכנית. נכון. אתם יודעים, אנחנו צריכים, יכולים להיפרד, אז אני רוצה להשמיע את שמעון בוסקילה בהאמן, אבל מה שאני מבקשת שאתם, רועי ושמוליק, תצטרפו לשיר המוקלט, להאמן. אבל רק תספר לי, שמעון בוסקילה, איך פנית אליי? שמעון בוסקילה הוא אהבה מאוד מאוד גדולה שלי, הוא זמר ענק בעל יכולות ווקליות אדירות, וקראתי לו לאולפן, השמעתי לו שני שירים, הוא בחר בזה. הוא אמר שהשיר הזה נכתב במיוחד בשבילו, בגלל שהשיר מדבר על אמונה בבני אדם ואמונה במשהו שנמצא מעלינו, והחיבור הזה יוצא מהגרון של שמעון בוסקילה כמו טיל. טיל מלא ברגש ומלא בעוצמה, ושמעון הוא יחיד ומיוחד במינו, ו אז אנחנו נגן אותו. תענוג לעבוד איתו. ואתם תשירו יחד איתו. ננסה לשיר.
שלך תתאמן, תתכונן, האמן. בלי שריון, בלי מגן ובלי קשת מתוחה שעתך הגדולה תתרחב. אמן, אמן. ומתוך החשיכה תתבונן, תתכוון, תכוון. אמן. תתאחר, אמן. החלום לא ישן, הוא עוד ער, הוא בוער, ולכן מנגן ונותן. עוד כוחות להגן על יומך וחלומך, בקרוב עוד יהיה מה שאין. אמן, אמן. ומתוך החשיכה תתבונן, תסמן, אמן. בעצמך שידך גדולה תתאחר, אמן. אמן, אמן. ומתוך החשיכה תתבונן, תחמם, תחמיין, תכוון, תכוון. אמן. בעצמך שידך גדולה תתאחר, אמן. הקול של שמעון בוסקילה, והמשקפיים הם של שמוליק נויפלד, במקרה הזה גם של רועי נויפלד. ואני מאוד שמחה לחגוג איתכם את האלבום החדש. תודה רבה לך. תודה רבה. אני רק רוצה להגיד לציבור המאזינים, בדרך כלל אני מכירה טוב את כל המוסיקאים שיושבים כאן לפניי. אנחנו אף פעם לא עבדנו יחד. לצערי הרב. וזה לא בנוי על קשרים אישיים הפעם. זה שאתה אורח כזה באולפן, פשוט אהבת השירים. תודה רבה. באמת שירים יפהפיים. סוף סוף נפגשנו. אפרופו סוף סוף. כן, גבי גזית היה פה אתמול. בדיוק. ושכחתי להגיד לו שתהיה פה היום. אז להתראות בשבת. תודה רבה.